מות, ושבוע שעבר התחלנו עם הספר הכביר הזה, ספר הגלות והקהולה בפי הרמב"ן. מדבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני, וירא אל אברהם, אל יצחק וליעקב, באל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם, וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה. יש כאן ארבעה לשונות של גאולה, שכנגדם אנחנו עושים ארבעה כוסות בפסח, פסחים קופחת. הוצאתי, הצלתי, גאלתי, לקחתי, הבאתי. הוצאתי, הצלתי, גאלתי, לקחתי, הבאתי. אז זה חמש, מה אתה אומר ארבעה? חזן מסתפקים על הלשון האחרונה, אם היא לשון נרדפת, או שמה יש כאן חמישה לשונות. ולכן עושים כוס של אליהו הנביא, כדי שהוא יבוא ויגיד לנו לעתיד לבוא, האם יש כאן לשון נרדפת וממילא מספיק ארבעה כוסות, או שמה זה כוס בפני עצמה צריך. זה הטעם למה עושים כוס של אליהו הנביא, ולא מהטעם הבלבטי, וזה טעות חמורה, כאילו אליהם מחכים שאליהו הנביא יבוא ולשתות את הכוס הזאת. מה, אולי אליהו בוזג לא יבוא לשתות את הכוס הזאת. אליהו הנביא לא שותה כוסות בכלל. הוא לא מגיע לשם לשתות כוסות, והוא מלאך הברית, ואם הוא מגיע לברית זה גם כן חידוש שכותב הזוהר, הקדמת הזוהר דף י"ג, זוהר לך לך דף צדי ג', ושם אנחנו רואים שעושים כיסא לאליהו הנביא, וצריך להגיד, להזמין אותו, ואם לא מזמינים אותו, הוא לא מגיע לשם, כי הוא מגיע רק למקומות שמזמינים אותו, אבל גם לברית מילה לא עושים לו כוס, הכוס שעושים לתינוק, עושים את הכוס בשביל הברכות, אבל ודאי לא עושים כוס לאליהו הנביא, אם יש לו כלב רע בתוך ביתו. בבא קמא בדף ט"ו, בבא קמא בדף מ"ו, פעמיים באותה מסכת, אין, לא תשים תמים בביתך, אין מגדלים כלב רע בתוך ביתו. מי שמגדל כלב רע בתוך ביתו, זה עובר על איסור, ויש כלבים רעים, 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 רעים. כל מיני כלבים, ויש סיפורים עליהם, נורא והיום. לא יודע למה אנשים יש להם הרגשה טובה לקדל כלבים. יש משאלות ותשובות מרכבות הרגמן שלי, שנשאלתי האם אפשר לשים קולר, והקולר הזה, הוא עוצר את הכלב גם בלי חוט. זה משהו מדהים. זה פטנט שרצו להמציא, בדיוק כמו העגלות שיש בטארגט בארצות הברית. טארגט זה כמו, תגיד, אני יודע מה, שופינג סנטר, כמו יש בו, אני יודע מה, תגיד, אושר עד, נו, לא משנה. מוכרים שם הכל. אז עכשיו אתה מגיע לשם, אתה בא לצאת עם העגלה מהחנות, הגלגלים נתפסים ונעצרים. אתה מנסה להמשיך לצאת עם העגלה, הגלגלים נעצרים. זה פלא עצום, אף אחד לא מוציא עגלות משם, אז מה עושים? לוקחים עם השקיות ולוקחים לאוטו, ככה זה. אז על אותו אפקט רצו להמציא גם כן קולר שהכלב לא יכול, מבסטים את זה עד לאיזה מרחק הוא יכול ללכת, ואז כשהוא בא לצאת מעל המרחק הזה, הקולר תופס אותו לאחור. האם אפשר להשתמש בקולר כזה או לא? ואני אסרתי על זה, כיוון שסוף סוף כל הטעם הוא שמה יהיה פחד מפני הכלב. והאנשים שיראו את הכלב הזה לא קשור, עדיין יפחדו. הגמרא אומרת שמה, מעשה באדם אחד שהלך בדרך. מעשה באדם אחד שהלך בדרך, ועם הכלב שלו, היה, קשר את הכלב שלו בבית, הגיע לבית, קשר את הכלב שלו, לא קשר את הכלב שלו, השאיר את הכלב לא קשור. אבל מה עשה? הוציא לו את כל השיניים שלו. זה היה כלב נובח לא נושך. לא היה מסוגל לנשוך. לא היה שום מציאות, כי לא היה לו שיניים. הוציא לו את כל השיניים שלו. אומרת הגמרא, עברה שמה אישה הרה, ושמעה את הנביחות של הכלב הזה, אומרת הגמרא, אמר לה אותו בעל הכלב, אל תפחדי, אני כבר הוצאתי לו את השיניים, הוא לא יכול לגעת בך. אמרה לו, שקיל תיבותך כבר נע ולד ממקומו, הפילה, בגלל שהיא פחדה ממנו. איי, אבל אתה רואה שאי אפשר היה, לא היה יכול להזיק לה, אבל היא פחדה, היא לא ידעה שהוציאו לו את השיניים. אני אומר אותו כנ"ל, גם אם אדם יראה קולר כזה, והוא יחשוב שהוא לא ידע שהקולר הזה באמת מועיל, אז ממילא יש בזה איסור ואי אפשר. על כל פנים, מה נפקא מינה, מה זה קשור לפרשה שלנו, הכלב והקולר וכל מה שדיברנו? הרי אליהו הנביא לא נכנס לבית שיש שם כלב רע. למה? כיוון שהעניים מפחדים לדפוק על הדלת ולבקש צדקה. אז לפעמים העניים פותחים, צריך לפתוח את הדלת, המדרש אומר בית שלא פתוח לעניים יהיה פתוח לרופאים, בר מינן. אז אדם רוצה לוודא שהילדים שלו והוא ואשתו ויאריכו ימים ושנים, תמיד יהיה פתוח לאורחים. היום בגלל הקורונה כל הדלתות נעולות, אבל זה לא אומר שהכיסים צריכים להיות נעולים גם כן. דלתות נעולות, לא יכול, אתה לא רוצה להכניס אנשים לבית שלך, אתה מפחד, בסדר, לך תדאג לעניים שהם רעבים, לך תוציא כסף למשפחות שנזקקות, לחתנים שהם
שאין להם במה להתחתן, להתחיל את החודש, לא במה לסיים את החודש, לא יכולים לסיים, להתחיל את החודש לא יכולים. יש הרבה משפחות של אברכים יקרים מסולאים מפז, אנשים ענקי רוח שעמלים על התורה, מוסרים נפש עליה, תוציא 200 שקל, תביא לו, תוציא 400, כך, שבת עליי, כך תביא לו. איזה זכות זה בשמיים? הרי כולנו נלך מפה יום אחד, הכל יישאר פה, למי אתה עוצר? לילדים שלך שספק ספקה יגידו קדיש, לא יגידו, יריבו על הירושה, לא ירישו. אתם יודעים כמה משפחות ראיתי התפרקו, נרמסו, נהרסו בגלל סכסוך בירושה? כמה משפחות טובות של חרדים, לא תגיד איזה משפחות של חילונים. מה אני רואה חילונים? דתיים, משפחות התרסקו כתוצאה של סכסוך מהירושה. לכן אני תמיד אומר, בטרם יגיעו ימי הרעה, תכין צבאה. למה אתה לא מכין צבאה? צב אל ביתך, כי מת אתה ולא תחיה. מה זה, מי גבר יחיה ולא יראה מוות? אז אנשים מפחדים לכתוב צבאות. לא צריך לפחד מזה. אדרבה, יש אומרים סגולה לאריכות ימים, עוד פעם, צריך למצוא מקורות גם על הסגולה הזאת. אבל אומרים שזה סגולה לאריכות ימים. הנפקמינה תהיה, אם אני כותב עכשיו נכסים, את כל נכסיי, כשאני אפטר, כל הצבאות החוקיות לפי מדינת ישראל, אין להם שום ערך לפי ההלכה. לא שוות כלום לפי ההלכה. כי מה זה צבא המשפטית? מה זה צבא המשפטית? זה אומר, אחרי שאני בחיים טובים עד 120, אלך מהעולם למעלה ויעלה לגן עדן, עולם שכולו טוב, אני מצווה שאת הכסף שלי ייתנו לזה ולזה ולזה ולזה. אדם לא יכול לצוות אחרי שהוא מת. אחרי שהוא מת, הוא מת. חז"ל אומרים שבד אף למד, הוא במתים חופשי. אתה לא יכול לעשות כלום. אז מה צריך לעשות? שעה אחת קודם מותי, וזה מתנה מחיים. ואם זה מתנה מחיים, אני שעה אחת קודם מותי נותן מתנה כבר לזה, לזה ולזה, וזה יהיה מותר. אבל לפי ההלכה, הבנות לא יורשות כלום, בכלל. בנות לא יורשות, רק בנים. אבל לפני 600 שנה, 700 שנה, היה אצל רבותינו, אחינו האשכנזים, היה שטר חצי זכר, כדי לפייס את הנשים שיהיה להם קופצים ויקפצו את בנותיכם, את בנותיכם תיתנו לאישה. אדם צריך לדאוג שהילדים שלו, הבנות שלו יתחתנו. אז אם הוא יתחתן הבנות שלו, ספרדים לא כל כך מדקדקים בזה, אצל אשכנזים זה יותר, מביאים. אז לא אמרתי שזה נכון להביא ולהרוג את האבא המסכן, בטח אם הוא אבו על בנת ויש לו איזה 6, 7, 8, 10 ילנות, בנות, ולכל אחד הוא צריך להביא חצי בית או בית, מחר את נשמתו לסטן כבר מסכן. ולא סתם אנשים מקבלים את כיף לב והולכים פושטים ידיים בכל המקומות, הכנסת קלה, הכנסת קלה. יעני, כשאתה נותן 200 שקל להכנסת קלה, זה בשביל לממן לו את הבית. אני אין לי בית, אני אבוא, אני אממן לאחרים את הבית שלהם. אז זה, אם אתה מביא כסף כדי שיהיה לסעודה, כסף שיהיה להם לקנות מצעים, נדוניה, עוד יש שומע, אבל כסף אתה נותן להם בשביל שיקנו בית? אז יש פה מלא שאין להם בית וקרים בסחירות. אז זה גם כן צריך את הדעת לתת. אבל כדי שיהיו קופצים על הבנות, ואדם רוצה תלמיד חכם. והיום להשיג תלמיד חכם, שלם. אתה רוצה תלמיד חכם, תשלם. התלמיד חכם רוצה ללמוד אחר כך. וכשלוקחים תלמיד חכם, אז צריך לתת כסף, אז יצא אצל אחינו האשכנזים שטר חצי זכר. כמה מקבל הזכר בירושה? עוד מראש, עוד בחתונה, מבטיחים לו שהוא יקבל חצי מהירושה ל-120 לחיים טובים ולשלום של השבר שלו, של האח אבא. אחרי מותו מקבל חצי זכר. כמה זה חצי זכר? לא יודע. הבן שלו קיבל 100,000 שקל, הבת מקבלת 50,000 שקל. לפני 150 שנה אנחנו תופסים כבר את קצות החושן, שהוא כותב שהיו נוהגים לתת שטר זכר שלם לבנות. זאת אומרת, מחלקים הכל בשווה. בנים, בנות, כולם נותנים בשווה. מעניין, נגד התורה, כן, נכון, האמת שזה נגד התורה, צריך להבין את זה, באמת, זה לא השיעור שלנו, אני יצאתי ללינק, זה נגד התורה, כי התורה אומרת שלא מחלקים לבנות, אז יש בזה שאלה של אבור יחסנטה, אין לי זמן להיכנס לסוגיה הזאת, זה חושן משפט מובהק, אבל על כל פנים, מה שמעניין, שלפני 150 שנה ראינו שנותנים חלוקה שווה, ככה כותב הקצות החושן. רב חיים פלאצ'י, בצבעה מחיים, אני חושב סימן עין ג', הוא כותב שהספרדים נהגו לתת לבנות בנות שלהם 10%. לא יודע למה האשכנזים פרגנו לבנות שלהם יותר מאשר הספרדים. ספרדים היו נוהגים לתת לבנות שלהם רק 10% מהירושה,
יש כאלה לא נותנים בכלל, אני מכיר אחד באיפה שההורים שלי גרים, עוד בחיים חיותו הביא לשתי הבנים שלו, לזה חצי מהנכסים, זה חצי מהנכסים, השאיר לעצמו כדי חיותו, ויש לו איזה חמישה בנות, אף אחד לא קיבלה כלום. אז זה מרגיז את הבנות, והיום אישה היא מרגישה שמגיע לה, ועל מי את מתרגזת? על קודשא בריך הוא שאמר בתורה שאישה לא יורשת, על מי את מתרגזת? אז אולי היא מתרגזת שלא הלכו לפי רבי חיים פלאצ'י, זה צדיקה? הכל היא הולכת לפי רבי חיים פלאצ'י, הכל היא המעריצה של רבי חיים פלאצ'י, או שיותר כבר תהיה מעריצה של קצות החושן, לפחות היא קיבלה איזה שטר זכר שלם, או של רבותינו הראשונים עוד מביא את זה הבאר שבע, באר שבע זה הספר הכי חשוב על שטרות שיש לנו עוד לפני 600 שנה, כותב את כל סוגי השטרות, כתובה, בנין דכרין, כל סוגי השטרות שיש לנו אנחנו לוקחים ממנו, הוא אמר חצי זכר, החתם סופר, היה גאון עולם בהונגריה, התחתן פעם ראשונה, קיבל שטר חצי זכר. פעם שנייה, שטר זכר שלם הוא קיבל בפעם הראשונה. למה? כנראה הוא היה חתן מבוקש, משה כמוך, בלי עין הרע. אתה מבוקש גם, לא בצל החתנים, אבל מבוקש. מבוקש, בדיוק שם אתה מבוקש. פוליסיה. אז מבוקש, הביאו לו סטר זכר שלם כדי להתחתן. אשתו מתה עליו עוד בחייו, והלך להתחתן עוד הפעם עם הבת של רבי עקיבא איגר. לא פחות ולא יותר. ורבי עקיבא איגר כתב לו שטר חצי זכר. אז השבר הראשון שלו פרגן לו יותר, נתן לו שטר זכר שלם. ולעומת זאת הרבי עקיבא איגר שהיה גדול ישראל, מה הוא פרגן לו פחות, העריך אותו פחות, שנתן לחתם סופר רק חצי זכר? לא, עד רבה הרבי עקיבא איגר אהב מאוד את החתם סופר וראה אותו והחשיבו כמעט כרבו, אז למה הוא קיבל רק חצי זכר מרבי עקיבא איגר? כי לרבי עקיבא איגר היה עוד חתנים והוא לא רצה לעשות איפה ואיפה ושנאה, אז נתן לכולם חצי זכר ונגמר הסיפור. זה מזכיר לי שפעם באו לרב בן ציון אבא שאול עליו השלום, באו אליו אמרו לו יש תאומים נולד בשעה טובה, עכשיו זה שמחה כפולה ומכופלת, עם תאומים עוד זכרים בכלל, הנה מה טוב ומנעים שבת אחים גם יחד, אז זה מעלה עצומה. אז כדי שלא יהיה ביניהם עין הרע וזה, אז מפסיקים קצת, עושים איזה משהו, אני הייתי פעם סנדק של אחד התאומים, אז התאום הראשון עצרנו, עשיתי סיום מסכת עירובין ואז המשכנו לתאום השני, אז כדי שלא יהיה עושים הפסקה, יש מי שאומר גם בחלקה, כשעושים להם חלקה צריך לעשות הפסקה, יגיד את הפסוק המלאך הוגל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי וכו', ואז ממלא כאילו יש בזה הפסק ולא ייפול על שתיהם עין הרע. הרחתי בזה בשוט מרכבות הרגמן בחלק ג' יורד היה סימן כף ב', והבאתי שם ראיות לעין הרע מהפוסקים, מהחזון איש המפורסם. על כל פנים, הרב בן ציון אבא שאול באו אליו פעם אחד ואמרו לו, רבנו, בוא תהיה סנדק. אמר של מי? אמר אשתי על דעת תאומים, בשעה טובה ומוצלחת. סחרים, בריאים, יפים, עיניים כחולות גם. אז לא משנה שזה משתנה אחר כך, אבל עיניים כחולות, לפחות בברית מילה יהיה להם עיניים כחולות, זה טוב לתמונות. אמר לו, אז מה אתה רוצה? אמר לו, מזמין אותך רבנו שאתה תהיה סנדק. אמר לו, סנדק? מה, של שתי התאומים? ככה בחרת בי, אתה אוהב אותי כפליים? אמר לו, מכילה הרב, אנחנו אוהבים אותך עד לב השמיים, אבל אני רציתי לתת לחמי לכבד אותו, הוא לא היה סנדק, אז אחד ייקח חמי, אחד ייקח כבוד הרב. אמר לו, אם אני לא לוקח את שתיהם, אני לא רוצה. אמרו לו, מה? מה לא רוצה? אמר להם, אני שתי הילדים, או שאני תעשה טובה, חמיך אחד ואבא שלך אחד. אמר, אבא שלי היה. אמר לו, אז תיתן לו עוד אחד, תהיה אתה. אני לא רוצה, רק שתיהם ביחד. אמרו לו, מה, אבל הרב, כבודו ענוותן, ככה מדבר, יעני, רוצה את כל הקופה. אמר לו, שלא תחשוד אותי שאני חלילה גאוותן. רק אני אומר שאם יבוא יום אחד והילדים יגדלו הנערים, כמו שכתוב לעבדל אצל יעקב אצל עשיו, ואחד יצליח, זה שאני הייתי הסנדק שלו, והשני יצא לתרבות רעה, הוא יעקב וזה עשיו, זה הולך לדרכו, זה הולך לדרכו, יבואו יגידו, הוא יגיד, אתה יודע למה יצאתי ככה? בגלל שהוא סנדק שלך, היה הסנדק שלך, כי עליו, חלל שבת גם עשו אותו סנדק. אמר הרב, אני לא רוצה להטיל קנאה במעשה בראשית, לא רוצה, חפתת מגילה על כן ציפור יגיעו רחמך, לא רוצה שיהיה קנאה במעשה בראשית, או אני אשתם כדי שהם לא יריבו ביניהם מי יצא יותר מוצלח בגלל הסנדק, למה הסנדק יש לו כוח סגולי עצום להשפיע על נפש הילד. אני לא יודע למה אנשים בשט נפש מביאים לסבות שמחללים שבת בפרסיה,
מה זה? זה נקרא גוי לכל דבריו. דף סמכתת עמוד ב' מסכת ירובין, דף ה' עמוד א' מסכת חולין. הרמב״ם 6 פעמים ביד החזקה כותב שמחלל שבת בפרסיה דינו כמו גוי לכל דבריו. הרחתי בזה פשוט מרכבות הרגמן בחלק ג' באמן העזר זמן כפת. תראו שמה, הבאתי את כל הראשונים שתפסו במושלם, הריף, הראש, הריבה, שרשבה, הרן, כולם כתבו שדינו כמו מחלל שבת בפרסיה. היית תגיד צינוקות שנשבו, תינוקות שנשבו, זה רק כדי לקרב אותם לדעת, אבל לא כדי שתיתן את הבן שלך שהוא יישב סנדק. מה זה? אחרי זה הילד יוצא פושטק ופנקיסט. ואחרי זה מה תעשה? מה תעשה? תרדוף אחריו. עכשיו זה לא אומר, מישהו אמר לי, הרב עובדיה היה סנדק של הבן שלו והבן שלו נעשה שבבניק. אמרתי לו, בסדר, זה לא רק הסנדק, זה גם האבא והאימא, באיזה שעה עשו אותו, איך עשו אותו, מתי, עם תענית, עם קדושה, עם תפילה לפני, כל מה שהבאתי בספר שלי מרכבות קודש, איך מושכים נשמות לילדים. אני לא הבאתי את זה מליבי, זה לא ממוחי הקודח, לא מכיסי. הבאתי את הכל מהרשש, מהארי, מהמרשה, מכולם, אספתי את כל המקובלים ביחד, הבאתי מרשה, לא הכוונה מרשה של הספרים, הכוונה מרשה רבי שמעון אגסי. והבאתי את כל המקובלים ביחד, קיבצתי אותם לפי הסדר, תראו מה שעשינו, מדריך שלם להורדת נשמות קדושות. וכותב הרמק, ואם לא מקפידים בזה, יולדים כמעט בחוץ, ילדים מערב רב. אתה יודע שיהודי יכול להוליד בן והבן שלו זה מערב רב? פלא עצום, פלא עצום. איך באים נשמות של ערב רב? כותב הרמק, לא מתקדשים במצווה. אז הילד שלו יוצא ערב רב. הוא יהודי והוא הוליד נשמה מערב רב. כן, יש מציאות כזאת. הוא כותב מעדת קורח מדור המדבר ודור הפלגה. מושכים נשמות. למה? כי לא התקדשו. זה לא היה לפני חצות, זה לא היה בתערב, זה לא היה בקדושה ולא בצניעות. והילך יש מבית לוי, ויקח את בת לוי. שואל לעזור, וואי, למה אמר בן? תגיד וילך אמרם ויקח את יוכבת. ויולד בן, תגיד וילוד משה, מה זה איש? אומר הזוהר, הכל בצניעות היה, הכל בצניעות, הלך איש בצניעות, כיסת עצמו, היא כיסת עצמה, הכל היה בצניעות, יצא בן, אפילו לא אמרו את השם שלו, אבל איזה בן יצא? משה, כי הכל היה בצניעות. אז שכינה שרתה על המיטה שלהם, והצליחו להוריד נשמה כזאת גבוהה. יש מי שאומר, למה אמר איש, ויקח בת לוי, ואמר בן, ולא אמר משה, למה אלים? לומר לך, כל אחד יכול להגיע למדרגת משה רבנו. כל אחד, לא אמר, כל איש יכול לקחת את כל אישה ועל ידי תפילה ותשובה ותענית וצדקה יכול להוליד ילד שהוא יהיה בחינת משה רבנו, לא משה רבנו ממש, אבל בחינת משה שפיר כאמרת. יעני מתנוצץ בו משמת משה רבנו או נשמת משה ממוסאיוף. כן, רק זה חסר לנו, אוי ואבוי עוד אחד כמוך, מה? אמרתי, רק זה חסר לגאולה, עוד אחד כמוך בעולם. כי אז השם ירחם עלינו כבר סופית. אז זהו, יש מי שרצה לומר, אם תופסים לו את הרגליים, אז הסבא מחלל שבת בפרסיה כדי לגדול השלום, אז רוצים להושיב אותו, וצדיק, אדם בעל מדרגה, יתפוס לו את הרגליים. האמת שעד היום לא מצאתי מקור לזה, אבל כיוון שאומרים שהוא אוסר ומסייע להברית מילה לעשות, אז גם הוא יש לו בחינה של סנדק, ואם לא יועיל לא יזיק, עדיף לעשות את זה מאשר כלום, אין ברירה אחרת. זהו, זה הבעיה. משה, עשית חיסון? עשית או לא עשית? מה, לא עשית? לא. שאלו איזה רב אחד מהצפון, לא רוצה להגיד את השם שלו, אם מותר או אסור לעשות חיסון, אז הוא אמר, מי שאוכל בורקס יכול לעשות חיסון. בטוח שזה לא יזיק לו. אם הבורקס לא יזיק לו, אז החיסון כל שכן לא יזיק לו. אז כל שכן. בכל מקרה, והוצאתי, והצלתי, וגאלתי. אה? אני לא יודע. כל אחד יעשה לך רב ויסתלק מהספק. אתם יודעים כמה דברים באים לאוזניים שלי. לא אפשר לדבר, אי אפשר לדבר. אז אפשר לדבר. מה אתה רוצה? שיצאו עליי אחר כך, יקראו לי משוגע ומג'נון וכופר. אז אני לא רוצה שיקראו לי ככה, אז עדיף לשתוק. הוצאתי, הצלתי, גאלתי, לקחתי, הבאתי. אז עכשיו, הוצאתי, זה קי על יציאת מצרים. שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מבית העבדים, שהיינו עבדים של פרעה, אומר הזוהר, לא עבדים שאנחנו היינו עבדים. הפשט בית עבדים שהמצרים היו עבדים. אתה יודע מה זה עבד כי ימלוך? אדם שהוא מושפל, אדם חסר מידות, אדם חסר דרך ארץ, שמביאים לו איזה תפקיד, הוא נהיה חזר ביותר. זה נקרא עבד כי ימלוך, זה הכללה של הפסוק עבד כי ימלוך, שהוא עבד והוא שמו אותו מלך,
אז הוא נהיה אכזר ביותר. הזוהר אומר, הוצאתי אתכם ממצרים מבית עבדים, לא שאתם עבדים למצרים. המצרים הם עבדים, והם שלטו עליכם. אז שלטו עליכם ביד קשה ובזרוע נטויה, בכל הכוח. אז אם זה ככה, אז הולך על המצרים. הצלתי, זה גאולת הגוף, פירוק השיעבוד. גאלתי, זה גאולת הנפש, שאם עד היום לא היה מוציא אותנו, אנחנו חושבים כאילו הוציא אותנו ממצרים. עד היום אנחנו, בנינו, בני בנינו, עבדים היינו לפרעו. ווילי, ווילי, אפילו קושים כבר לא עבדים. עד היום היינו? יס, עד היום? איזה עד היום? אפילו קושי שמו אותו נשיא ארצות הברית. פעמיים עוד שמו אותו, שורש נחש יצא צפה. פעמיים שמו אותו שם. קושי, היה ספסלים בברוקלין, היה ספסלים בארצות הברית, ספסלים לקושים וספסלים ללבנים. אז אם אתה אומר, דבר כזה, אנחנו עד היום היינו עבדים לפרו? עד היום, איפה זה נשמע הדבר הזה? אם את הקושים שחררו כבר, אז אותנו, אז אנחנו לא היינו משתחררים, עד היום היינו עובדים במצרים? מה היינו, כולנו מצרים? עובדים? לא נשמע, יש ציוויליזציה, יש התקדמות העולם, יש מה? פוס דה פשט. אלא מה הפשט באמת? כשהוציא את הגוף, הוא הוציא גם את הנשמה שלנו מתוך הקליפה העליונה שנקראת מצרים. לא הייתה כאן רק גאולה גופנית, הייתה כאן גם גאולה רוחנית. לכן כשאנחנו אומרים עד היום היינו עבדים לפרו, לא לפרו התחתון, הוא היה מת. והמצרים היו מתים ואולי היינו יוצאים כבר לבד ממצרים, אבל כדי להוציא אותנו מפרו העליון שזה הסמך מם מתחת הרשות שלו, זה צריך התערבות אלוהית. ואם לא הייתה התערבות אלוהית, גם אם היינו עכשיו יוצאים ממצרים, עד היום היינו עבדים לפרו, היינו עבדים אצל הסמך מם. השם פדה אותנו כמו שפודים בכסף. השם פדה אותנו מפרעו העליון, ממצרים העליונה, על זה אנחנו אומרים, עד היום היינו עבדים, לא כאן למטה, אלא שמה למעלה היינו עבדים, היינו מחוברים לפרעו העליון, שזה הסמך מהם. ולקחתי, זה מתן תורה. ולמה לקחתי זה מתן תורה? לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. לכן זה מתן תורה, הבאתי זה כיבוש ארץ ישראל. כנגד זה קיבלו חמישה דברים, הוצאתי, הצלתי, גאלתי, לקחתי, הבאתי. כנגד זה ארבע אותיות הוויה וקוצה של יוד. כנגד זה חמישה חומשי תורה. כנגד זה חמישה גאולות, מצרים, בבל, מדע, יוון, אדום. כנגד החמישה גאולות האלה. אחר כך אמר, מה אמר? ולא ישמע עליכם פרעו והכבדתי את ליבו. למה לא ישמע? למען רבות מופתי בארץ מצרים. יש בזה עניין, היה עדיף לפרעו. למה הוא צריך להיות? חמש פעמים ראשונות כתוב והכבד לפרעו. חמש פעמים אחרונות כתוב והשם הכביד את ליבו. אז חמש פעמים ראשונות, איזה חוויל המצרי הזה. היה אומר תלכו. עכשיו אמרתי לכם כבר אלף פעם שהוא היה ננס, נכון? איזה גמרא מועד קטן י' ח' שהגמרא אומרת עליו הוא עמה, עברו עמה וסקנו עמה וזרת. היה לו זקן, ומשה רבנו צדיק בית מסכת שבת, 5 מטר היה, 10 אמות, משה רבנו. והגמרא אומרת בזבחים קוף בית, ויצא מעם פרעה בחור יעף, מלמד שמשה התעצבן על פרעה, נתן לו סתירה ויצא. עכשיו אתה יודע מה זה סתירה של מישהו 5 מטר גובה, למישהו שהוא עמה, גובה קוקה קולה? אתה יודע מה זה, הוא מעיף אותו... אני תמיד אומר, זה כל כך מגוחך, הוא מסתכל עליו מלמעלה, תציירו את הציור של בן אדם 5 מטר לעומת בן אדם ככה. ממה פחדו ממנו? עושים לו טק, מכניסים אותו 1,000, אז זה בתוך האדמה עם מחשימו. ככה מכניסים אותו. נותן לו, שלח את עמי. אני לא שלח, זה היה משהו מצחיק. לכאורה, באמת זה משהו מצחיק, ואף על פי כן, ויצבם אל פרעו ציווה לנהוג כבוד במלכות. קדוש ברוך הוא כיבד אותו. אז זה לא ישמע עליכם מלך פרעו. מה עשה ברבי יוסי בן קיסמה? שפעם אחד, שתי הילדים שלו נשבו בידי שבעים אכזרים. זה היה בימי בית שני, שהמצב של עם ישראל ירד מטה-מטה. תפתחו עץ חיים שער למדבב, נורא נוראות, מה שהלך פה בית שני, מרחץ דמים. נורא והיום, איזה הזוועות הלך, פה מתחת להר הבית, מטיטוס רשע, לא הניח בית שלא החריב. אחרי זה עוד לפניו, 52 שנה אחר כך, עוד את ביתר, עשו פה שמות ושפטים. מה שהיה פה זה נורא נורא נוראות. הדם של ההרוגים מגיע עד לים הגדול, עד ליפו, מהנערות של דם שזרמו פה. חלק מהיהודים לקחו אותם למשחקי גלדיאטורים, חלק מהיהודים שבו אותם להיות עבדים, חלקם, אתה יודע מה זה משחקי גלדיאטורים?
לקחו אותם, שמו אריה רעב בתוך הכלוב ורעיבו אותו יומיים, והוציאו אותו לתוך הקוליסאום הענק, אריה רעב, וזרקו שם שתי יהודים, עכשיו תלחמו איתו. וכולם, אתה יודע, זה היה שעשוע להמונים, עד שאריה היה טורף אותם. אתה יודע איזה אכזריות היה רומאים, איזה אכזריים? אומרים שכל הקוליסאום הענק ברומא נבנה מהכסף והזהב שהם בזזו מבית המקדש. כי לא, כך כותבים היסטוריונים, זה לא שחשודים באיזה אנטישמיות. הם אומרים בעצמם, לא היה כסף לאנדריאנוס לבנות את כל הקוליסאום הענק, עד היום הוא עומד. עוד מעט יחרב להם הקוליסאום, ירמח וידח הקוליסאום שלהם וגם הארפיפיור שלהם ביחד איתו, ויבנה לנו בית המקדש. בדאביו מסכת מגילה, הגמרא אומרת שמה עם הלאה החרבה, שזאת היא בנויה, זאת היא חרבה, שזאת היא חרבה, זאת היא בנויה. עוד מעט זה יחרב וזה יבנה. ואז אומר הזוהר, כאשר קדוש ברוך הוא יבוא, רעידת אדמה סביב ירושלים, כל הבתי עבודה זרה נכנסים בפנים עם העובדים של העבודה זרה. כולם נכנסים, ומי שישאר עם תורה ומעשים טובים, דף צדיק ח' ממסכת סנהדרין, שאומרת שם הגמרא, שאלו אנשי, שאלמו תלמידיו של רבי אליעזר, מה יעשה אדם בהינתל מלחמת גוג ומגוג, אמר להם יעסוק בתורה וגמילות חסדים. זה לבד לא מספיק, רק תורה. כל מי שאומר אין לי אלא תורה, גם תורה אין לו. מה אתה? לומד לא, לא על מנת לקיים? אז נוח לו שלא יצא לאוויר העולם ונהפכה שלייתו על פניו, דף ח' במסכת ברכות בירושלמי. אתה רק עושה מצוות? לא לומד תורה? לא מועיל לך. מה, כל חפצים לא ישבו בה? דף ת' במסכת מועד קטן בבבלי. אז מה תעשה? צריך גם תורה וגם גמילות חסדים. אני תמיד אמרתי, זה כמו מילקי. ראיתם פעם מילקי? אז יש לך את הקצפת, זה לבן, רומז לחסדים, ויש את הדני, זה דינים. לכן זה נקרא דני, מלשון דינים. יש שאלה איך אוכלים את זה. היה ויכוח, ויכוח. האם אוכלים קודם את הלבן ואז את השחור, או מערבבים את זה ביחד? מה אתה אומר? נימנו וגמרו? לא אוכלים בכלל. כמה אתה שומר? איי, איי, איי. אתה יודע מה זה אשל ולבן, רחמנות עליך. ואלך דודי מאיפה, מהאשל והלבן? טוב. על כל פנים, רבי יוסי בן קיסמא עליו השלום, בימי בית שני, הלך לרומא. למה? הילדים שלו, משה, הילדים שלו נשבו ביד האדון קשה. הלך לרומא לפדות אותם. לקח איתו 100 דינרי זהב. עכשיו, אז 100 דינרי זהב זה סכום עתק, עתק. אמר פדיון שבויים, פדיון שבויים, פדיון שבויים, זה המצווה הכי גדולה מכל המצוות שיש. מוכרים ספר תורה בשביל פדיון שבויים. לקח, אסף כסף, אמר להם תביאו, תביאו. אמרו לו מספיק 20. אמר להם לא, נביא לו סכום שישתגע, שלא יוכל לסרב. אלה ילדים שלי, חיים שלי. יש לי שתי בנים, ואלה ילדים שנתתי אליהם את כל כוחי. עכשיו הם עובדים אצלו, מי יודע אם יוציא אותם להיות, להתבקש למשקז, חס ושלום. מה נעשה? לקח איתו 100 דינרי זהב, נסע לרומא. נכנס לתוך אותו הבית של הגביר. חיפש את הילדים שלו, וזה לא ראה אותם. כנראה העביד אותם באיזה מקום אחר. אמר לו, תשמע, אתה הגביר פלוני אלמוני? אמר לו, כן. מה יש לך יהודי? למה באת לפה? אמר לו, שמעתי שיש אצלך שתי ילדים נראים כך וכך, בגיל כך וכך, עונים לשם כך וכך. אמר להם, כן, אלה עבדים שלי. הביאו אותם לפני שנה. שלי, יש לך בעיה? מה אתה רוצה עכשיו? אמר לו, אלה ילדים שלי, חיים שלי, אולי כבודו ירחם עלינו, ייקח תמורת הילדים 100 דינרי זהב, כל אחד 50 דינרי זהב, עבד בשוק שווה בקושי 5 דינרי זהב, אני הבאתי לך 100 דינרי זהב, כבודו יועיל בטובו, יוכל לקנות לו עוד עשרות עבדים במקומם, אמר, אלה? בחיים אני לא אשחרר אותם. אמר לו, למה? אמר לו, למה? בגלל שאלה עובדים הכי טוב, נאמנים, לא גונבים, לא מרמים, אני רוצה יישארו איתי עד 120. אמר לו, אבל רחמים. אמר לו, לא, זהו, תצא בחוץ, אני לא מסכים, תצא בחוץ, תצא בחוץ. יצא בחוץ. הלך רבי עושי במפח נפש, התחיל לפקוד להקדוש ברוך הוא, אמר ריבון העולמים, מה זה, תפדה את הילדים שלי, התפלל, התענה, הסתגף, פתאום נשמעה תפילתו ברקיעה, והקדוש ברוך הוא שלח מחלה של כאב בטן, משהו נורא, לתוך אותו גביר. הוא מתהפך, מתגלגל, הולך לשירותים, יוצא, חוזר עוד הפעם, יוצא, כלום, לוקח ויטמינים, לוקח, שום דבר לא עוזר. מביא את כל הרופאים, כלום. באו אליו, זרש אשתו, וכל אוהביו, אמרו לו, יא חביבי,
אולי זה בגלל הבחור היהודי הזה, אתה יודע שהאלוהים שלהם עושה להם הרבה ניסים, אולי באשמתו בה, אמר אני כבר מוכן לנסות הכל רק שיסיר ממני את המוות הזה. מיד נכנס אצלו, קרא לרבי יוסי, בן קסמה, נכנס אצלו, אמר לו הבטן שלי, איזה כאבים, תעשה טובה, תביא את המאה הזהובים, תיקח אותם. אמר לו, לא חביבי, לא. קח 50 זהובים. אמר לו, מה 50? דיברנו על 100. דיברנו אז, עכשיו משהו אחר. אז לא הייתי צריך את הנס של הקדוש ברוך הוא. עכשיו הביא את הנס, אז בעין יפה הקדוש ברוך הוא מביא. קח 50 זהובים. לא, אני 100, לא רוצה תלך. אמר לו, ביי. הלך. הוא קיבל התקפים, לא יכול, משלשל, הולך, מקיא, לא, כבר נהיה ככה, ירד במשקל, נהיה חיוור, אמרה לו אשתו, יא חביבי, מה אתה רוצה למות? תעזוב אותך, תשלח את עמי ועבדוני, תעזוב, תשלח את הילדים האלה לאבא שלהם. אמר, טוב, תקראו לי לרבי יוסי בן קסמה. בא לרבי יוסי בן קסמה, נכנס אצלו, אמר לו, יא חביבי, אני הסכמתי, תביא 50 דינרי זהב וקח את הילדים שלך. אמר לו, לא! לא משלם לך 50 דינרי זהב. אתה תשלם לי על מה שהם עבדו אצלך. שנה שלמה. אמר לו, מה? גם אני אשלם לך? לא רוצה, תצא בחוץ. אמר לו, ביי, אני אצא בחוץ, אין בעיה. פתאום הוא משקף על הרצפה, מתהפך, מתגלגל. אמר לו, טוב, טוב, תבוא. ולא יצא ונפרד ממנו עד שאותו שר שילם לו 100 דינרי זהב. אומר המדרש, מכאן אתה לומד שלא היה עדיף לו אם היה משלח אותו מההתחלה וגם היה מרוויח 100 דינרי זהב. אותו דבר פרעה מלך מצרים, לא היה עדיף לו שהיה משלח את כל עם ישראל במקום לבוא לעשות את כל ההצגות שלו על כל עם ישראל. אלא מאי, למה הוא לא עשה את זה? למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה רבות מופתי בארץ מצרים. אחר כך אמר, יש לנו 10 מכות בפרשה, פה יש לנו 7, ועוד 3 מכות בפרשה בשבוע הבא. בוא אל פרעה, בוא גם תראה 3. אז נתחיל עם מכת דם, אולי חידוש אחד ובזה נסיים. לך אל פרעה בבוקר, הנה יוצא המימה וניצבת לקראתו על שפת היור והמטה אשר נהפך לנחש. למה הוא מזכיר לו את המטה שנהפך לנחש? תיקח בידך. אלא הנחש הקדמוני בגן עדן שפך את הדם של אדם וחווה. הוא גרם להם, הוא אמר להם, דיבר לשון הרע על הבורא ברוך הוא. לכן אומר המדרש, למה הלשון של הנחש היא 2? למה? שהקדוש ברוך הוא כעס עליו, חתך לו את הלשון, הלשון שלו ושל כל הצאצאים שהוא משריץ עד סוף כל הדורות, הם 2. למה? כי השם חתך לו את הלשון, כי הוא בעל לשון הרע. אז בגלל שהאדם הראשון, הנחש חטא ושפך את הדם של אדם וחווה, הרי היא קיבלה 10 גללות, דם נידה, דם בתולים, 9 חודשים הריון, צער גידובלים על הידה, הרי 5, אל ישך תשוקתך ומשול בך, שפחה תהיה לבעלה כל מחיה, תכסה את ראשה כאישה ולכל מחיה, פסולה לעדות ועמיתה. עכשיו הוא קיבל גם, קוץ וצרדך תצמיח לך אדמה בזה, אתה פחת אוכל לחם, את שופחה אליה, ו10 גללות, הוא והיא קיבלו מיטה. מי גרם להם? הנחש. לכן הוא מזכיר לו, הגיע הזמן פיידי, הגיע הזמן לשלם לנחש בחזרה. פרעה ועבדיו הם המרכבה לקליפה, לכן עכשיו תחזיר לו בדם שהוא שפך לבני האדם. הוא שפך את הדם של אדם הראשון וחווה, את הדם של כל המין האנושי, עכשיו במטה אשר נהפך לנחש, זה אותו נחש הקדמוני, תיקח בידך ותחזיר לו בחזרה, ותשפוך עכשיו את דמו של הסמך מהם. זה היה הרמז כאן, כך כתבו המקובלים. וימלא 7 ימים אחרי הקות השם את היור, פה יש פלפול שלם, למה נתן לו דווקא 7 ימים, למה לא עשה את זה אחרת? לא היה לנו זמן, אבל הספרים על התורה מחכים בחוץ, יש את כל החידושים האלה שמה. מי שרוצה את כל החידושים שיש לנו פה על הפרשיות שבוע, ויש המון שאנחנו לא מספיקים להגיד, נמצא בחוץ אצל אהרון, מתוקים, צ'וקולד, מרמלד, מעמול, מערות, לכבוד שבת קודש על השולחן, דברים קצרים, מתוקים, יכול להשיג את זה אצל אהרון בחוץ, הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות צרה לבחר, חרבה להם תורה, מצוות שנימר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.